כמה נפלאה היוזמה המיוחדת הזו כאשר רב ושלושה מצטרפים לומדים יחד באמצעות הוואטסאפ שמאפשר את הטכנולוגיה הזו ולומדים יחד, מחכימים ביחד, דנים בדברי תורה כרבע שעה מדי יום ביומו. זו יוזמה שבאמת כל תלמיד חכם שבידו להירתם אליה, יש לו גישה, יש לו ידע, וכל אדם ואדם מישראל שרוצה להצטרף, וכך גם רבניות ונשים שרוצות ללמוד ולהחכים ביחד, צריכים להשתמש באפשרויות הטכנולוגיות שקיימות היום אצל אנשים שבכל מקרה יש להם את המכשירים האלה, ועל ידי כך להגדיל תורה ולאדירה, לאחד ולחבר. התורה הקדושה היא זו שמאחדת בין כולנו, שמחכימת פתי, מרוממת ומלמדת את האדם לחיות חיים טובים ונכונים, אם זה בלימוד הלכה משותף, או לימוד מוסר, שלום בית, חינוך ילדים, כל דבר ודבר שהאדם רוצה. יהיה רצון שנזכה יחד לשמירה והגנה על כלל ישראל בזכות לימוד התורה שהיא מגנה ומצילה, כמו שהגמרא אומרת, ושנזכה יחד לגאולה שלמה בחסד ורחמים, אמן ואמן. זה הזמן להצטרף למהפכה בעולם היהודי. חברותה בשיעור חי בוואטסאפ ולזכות ללמוד בכל מקום, בכל זמן ובכל נושא שתבחרו. להצטרפות שלחו וואטסאפ למספר 0529-551-569 עם הפרטים הבאים: גבר או אישה, שם, גיל, השעות הנוחות לכם, או חייגו למספר 073-333-3308, ואנו נתאים לכם רב או רבנית שייצרו איתכם קשר בהקדם. אז למי אתם מחכים?